ראיתי את הסרט פרחה ואני יכול להגיד לכם שזה הרבה יותר גרוע מה שאתם חושבים. מציגים שם את חיילי צהל כחסרי אנושיות עם רוע בלתי נתפס, שכל מה שמעניין אותם זה לרצוח ולטבוח בלי רחמים, שזה ההפך המוחלט בדיוק מהאמת. מה שעוד מטורף זה שלקחו דמות של ילדה פלסטינית, שבנו סביבה עלילה ומציגים אותה כגרסה של אנה פרנק, כשחיילי צהל הם הנאצים. מה עוד רואים בסרט המזעזע הזה? חיילי צהל מעמדים משפחה על הקיר ויורים בהם. חיילי צהל גונבת עגלי זהב מהאימא ואז יורה בכדור. מפקד אומר לחייל שכמובן חובש כיפה בשביל להבליט את הסממן היהודי, שיהרוק תינוק אבל לא יבזבז עליו כדור. כנראה הבמאית לקחה את זה בהשראת המחבל המתועב סמיר קונטר. וזה רק על קצה המזלג. סצנות אכזריות שכל אדם בלי מושג על האמת ועל המציאות הישראלית שיראה את זה יהפוך לשונא ישראל מובהק. זו עלילת דם שתגביר בוודאות אנטישמיות והסדה נגד ישראל. אז אם עוד לא ביטלתם את המנוי לנטפליקס, תעשו את זה עכשיו.